טוב, אני ואמא. הלו דני, איפה אתה? למה אני לא רואה אותך? בקניון? טוב, אני ואמא בישיבה ארוכה במשרד. כשתחזור, תכין לך ולאחותך משהו לאכול, טוב? ותחזור לפני שמחשב, ביי. כן, אנחנו איתכם. אנו קשורים לכל אחד מכן. נתחיל עם קבלן הבניין, מבנאי אבן. טוב, אז אני רוצה לבנות שכונה עם מגדלים עד השמיים. לנצל כל דונם אדמה, בכל מגדל דירות 200. כי יש מחסור פה בקרקע, והביקוש למגורים עולה. גם המחירים על כל דירה 3 קופצים. אז הגבעה הזו וזו צריכות להיות מיושרות. על כל אחת נבנה מגדל, וכך יהיו מספיק דירות. מצוין. אז נלחם גבעה, עוד גבעה, נזיז ימינה את ההר, תבין את המחובות? ופה נבנה כביש עם כיכר. מצוין! קוראים, בונים, זו הגבעה ומחירה חולפים, בונים הכל עומד קוראים חירה. גברתי, לא קלטתי. מי את מייצגת? סליחה, אני הסברתי את זה קודם. כנראה שלא קלטת. אולי, מתנצלת. לא, אין צורך, לירוק כזה אני כאן. שהכיתה תשתפר. אני מייצגת חברות הסלולר. דוח המטרו מתקרב, ואסור שיאחר. יהיו מתחילים של סופר, דופר. היי! מבינים שבריבוע. לכן, שליטה צריך לפרוס אנטנות. זה ידוע. סליחה, לא על המגדלים שלי. הדיירים שלי דור של איכות חיים. אנטנות זה קרינה, זה לא בריא ולא מתאים. אני לא מבינת את העניין, הרי כולם רוצים את הסלולר. אז איך בדיוק נוכל לקנות אם כל אחד ככה יאמר? אני מציע כפשרה. נציב אותנו במרחק ממגדליך. חבויות בתוך העמק, כך לא יראו את כל דייריך. אבל היה פה מפריע. טוב, כי אין ברירה. וסביב האנטנות כדי להסדיר מבנה פשוט חומה בצורה. מצוין! קוראים, בונים, זו הקדמה ומחירה חוטפים, בונים הכל עומד קוראים חירה. הבאים בתור יהיו מהנדסי הכבישים, ורפאדה ומאמרים. אבל בבקשה, זמננו מוגבל, אז אנא שההסבר יהיה קצר ומהיר. מהיר וקצר? זה הקטע שלנו. זה קטע הכביש החדש לסלול. מהיר וקצר, בלי הרבה סיבובים, והכביש ייתן מענה על הכל. מהיר וקצר, זהו שם המשחק. מהיר וקצר, וחוסך את הפקק. אז נחצור בגבעה של אתמול החצי. נפגוש עוד קצת ביער, ממילא כל יוצאים. רק עוד עניין קטן. מהיר וקצר. בבקשה, גברת סטרדה. רוצים מהיר וקצר, אז יש גם אוטוסטרדה. מה? גברת סטרדה? אוטוסטרדה? זה לא קצת מטורף? בסך הכל למחוק עוד גבעה בשביל המחלף. ואיכות לכם שם, תשתפר בלי היקף. יש משהו נפלא יותר? מצוין! קוראים, בונים, זו הקדמה ומחירה חוטפים, בונים הכל עומד קוראים חירה. טוב, חברים. סיימנו. עכשיו כדאי להוציא את התוכנית המכרז, מה שנקרא תנו גז. סליחה, ששכחתי. אז לפני שהעסק זז, צריכים לדבר על הדבקה. נעים מאוד, שמי מר איתן לכאן. ואני יזם שבכל מיזם לא הולך לכאן. יש שם גז בלב האדמה. אני מריח. תנו לי שטח, ונדבר גז ונבע קודח. הרי ארצנו משוועת לאנרגיות טובות. תהיו איתי אז, זה להיות או לא להיות. טוב, אז נצא גם מקום כדי לחפש מחשבים. וזה בטוח יצאו לנו ים של צדים. שיוציאו! אל תדאגו, אני תמיד מסתדר. זו הרי לא הברך הראשונה שאני חופר. מצוין!